ההתנגדות ל-BDS נתפסת כמובנת מאליה בשיח הציבורי בישראל, כך שגם גופי תקשורת שאמורים לערר על התפיסות המקובלות התגייסו להתנגדות זו. השבוע התקיימה ועידת ידיעות אחרונות וויינט למאבק בחרם על ישראל. בוועידה חברו עיתונאים ובעלי הון ופוליטיקאים, רובם כמובן גברים, בניצוחו של נשיא המדינה, כדי להמשיך ולשכנע ולהשתכנע בנחיצות להתנגד ל-BDS. הנשיא ריבלין, כל טענות ה-BDS מקורן בשנאה ושטנה כלפי מדינת ישראל. השר ישראל כץ, ישראל צריכה לבצע סיכול אזרחי ממוקד למנהיגות ה-BDS. נפגשנו עם קבוצת נשים במשרדי עמותת אישה לאישה, כדי לשמוע על BDS מזווית פמיניסטית. הסיבה שה-BDS עדיף על מאבק אלים, הוא, כמו שאני רואה את זה, משלוש סיבות. אחד זה שמאבק אלים הוא כמעט בהכרח מאבק שמנוהל על ידי גברים. הסיבה השנייה היא שהקורבנות של מאבק אלים הן במקרים רבים נשים. אני רוצה להבין מה, איך אני כפמיניסטית יכולה להסתכל על ה-BDS בעיניים אחרות מזאת ש... אנחנו מכירים לא מהתקשורת המיינסטרימית, אנחנו כולנו, אני חושבת, חשופות לידע שהוא לא מיינסטרימי, אנחנו לא חשופות להבנה פמיניסטית של זה. האם חרם זה כלי פמיניסטי להשיג את המטרות שלנו? שהם למשל להתנגד לכיבוש, להביא לסופו של הכיבוש, וגם איפה נמצאות נשים, או מה המקום של נשים בתוך מי שמוביל את התנועה? אם אנחנו רוצות לדבר על... ה-BDS ככלי הוא, לפי דעתי, הוא כלי פמיניסטי, כאילו הוא כלי פמיניסטי שנשים יכולות להשתמש בו, כי בעצם הוא מאפשר להם להיאבק למען זכויות וחירות, בלי להיאלץ כאילו להשתמש בכלים אחרים שהם כאילו לא ביכולתן להיות חלק מהם. אנחנו יודעות מההיסטוריה ש... ההנהגה המהפכנית שמובילה את המאבק בכיבוש הופכת ביום שאחרי הכיבוש בדרך כלל להנהגה של החברה החדשה ביום שאחרי הכיבוש. ולכן עבור החברה הפלסטינית בעיניי יש חשיבות עצומה ליצירת ערוצי התנגדות שמאפשרים לנשים להיות חלק מההתנגדות.